רציתי להראות לך בדיוק איך זה עובד ההיררכיה. אחרי שאנחנו בכלי לתכנון מילות מפתח, בעצם אנחנו רושמים את כל הביטויים שאנחנו רוצים שקשורים אלינו, שרלוונטיים. אחרי זה עושים הורד בקובץ אקסל. אני פה הורדתי את זה מהצד, הכנתי את זה מראש, אז אני לא אעשה את זה. ואנחנו מקבלים מלא טורים, אנחנו מסננים בעיקרון רק למה שמעניין אותנו. יש המון מילים שלא מעניינות אותנו ולכן אנחנו מורידים אותם. לאחר מכן אנחנו מסמנים בצבע כל מילה שמעניינת אותנו. לדוגמה, שאותה אנחנו רוצים להפוך לקטגוריה אצלנו באתר, היא בעצם תהיה תפריט, ואנחנו נחליט אחרי זה מה מתחתיה. לדוגמה, ניקח את כל מה שקשור לחתונה. חתונה לבנה, כל זה יהיה בתפריט אחד אצלנו, חלק בתור מילות מפתח וחלק כתת כותרות. בעצם עכשיו אנחנו נסמן את כל מה שקשור חתונה, ולאט לאט אנחנו נבנה לעצמנו היררכיה מסודרת לאתר האינטרנט שלנו. חתונה על הים, חתונה רפורמית, רעיונות לחתונה גם אפשר. חתונה בירושלים זה כבר ייכנס לאזור של המקומות. חתונות קטנות, חתונה יהודית. יש פה, בתחום הזה במקרה יש הרבה מילים, אז יכול להיות שזה יתרכז ביותר מסרטון אחד. אבל חשוב לי שתביני את העיקרון, איך זה אמור להיות. חתונה זולה גם קשור, חתונה כפרית. טוב, לצורך העניין את השאר אני אמשיך אחרי זה, כל מה שקשור, אבל אני אעבור לתפריט השני. זה בעיקרון המילת מפתח שהכי חשובה לי, החתונה, כי זה אתר שמדבר על חתונות, אבל חוץ מזה אני צריך לעשות תפריט עכשיו לידו. זה בעצם, התפריט הזה יהיה, אם נסתכל לצורך העניין, לאתר הזה, התפריט הזה בעצם יעמוד פה, במקום המרכז תיאום פגישות, יהיה פה את הביטוי חתונה. ככה אני אקדם אותו יותר טוב. טוב, נעבור עכשיו למה שהולך להיות לידו. אני רוצה שאולמות אירועים יהיה לידו, כמובן גם בגלל נפח חיפוש וגם בגלל מילת מפתח. אני אקצבע את אולמות אירועים נגיד בסגול, וכל מה שקשור לאולמות אירועים אני אקח איתי אולמות אירועים במרכז. אחרי זה אני אעשה את כל האירועים בערים שונות, אבל בעיקרון כל אולם אירועים במרכז, אולם אירועים בשרון, אולמות אירועים רוצה משהו כללי יותר, מקומות לאירועים קטנים, לא, אולמות אירועים. טוב, אני אקח גם את הערים האלה, אני רואה שאין לי כל כך ברירה. אני אחזור עוד פעם לאולמות אירועים בראשון לציון, אולמות אירועים בירושלים, ובעיקרון כל מה שקשור לאולם אירועים אני מסמן בקטגוריה הזאת. אחרי זה אני אראה לך בדיוק איך אנחנו מסננים משם את כל הדברים האלה. לצורך העניין, מה שבסגול ילך, נגיד, וזה האתר, יהיה תפריט ליד מה שחתונה. אפשר לוותר גם על התפריט של הבית, אבל זה כבר צריך לחשוב וצריך לשלב, כמו שאמרתי לך, SEO וחוויית משתמש. התפריט השלישי יש להיות פחות מדקה, אני מקווה שאני אספיק. התפריט השלישי אני אקח על אירועים באזורים מסוימים, אני אסמן כל דבר בירוק, ויקח פשוט אירועים בירושלים, אירועים בתל אביב. כמובן נסתכל תמיד לפי הנפח חיפוש, אירועים בירושלים, אירועים בתל אביב. אחרי זה אני אעשה לעצמי גם אירועים במקומות אחרים, בגני אירועים, שזה יהיה תפריט. לצורך העניין אני אדגים את זה פה, אותו אני אעשה נגיד בצבע כתום, וככה בעצם אני יוצר לעצמי את כל אני משייך לקטגוריות שקשורות אחת לשנייה, גם בשביל להקל על החוויית משתמש וגם בשביל שיהיה לנו סדר והיררכיה נכונה באתר שלנו. אוקיי? נעבור לסרטון הבא.